אם הייתם יודעים כמה הכנות עד לרגע זה, באמת. הכל מתנקז, כאילו, לא הכל, אבל הרבה מאוד מהדברים שעשיתי לאחרונה מתנקזים לרגע הזה ממש. אז, שלום לכולם. שמי אסתי, וברוכים הבאים לפודקאסט שלי. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה. אמיתי? אני לא מאמינה שאני אומרת את זה. לא מאמינה. הפודקאסט לאחר לבטים ותכנונים וחשיבה על שמות. רגע, סליחה. הפודקאסט נקרא פילים בקליפורניה. אני אסביר וירחיב על השם בהמשך ולמה דווקא בחרתי את השם הזה. אני רק אגיד שאני חיה בקליפורניה, וקצת היה לי חשוב לשלב את קליפורניה בתוך השם, כי זה הלוקיישן של הפודקאסט. לגבי פילים אני ארחיב בהמשך. אני אגיד גם שזה הכי לא מה שהתכוונתי. כלומר, היה לי כזה איזשהו כיוון מסוים בראש, שאיתו ניסיתי לרוץ על כל מיני שמות, ובסוף איכשהו היקום לקח אותי לשם. אז אני ארחיב על השם בהמשך. שמי אסתי, למי שלא מכיר אותי. אני גרה בקליפורניה בשנתיים האחרונות. יש קטע כזה לבוא ולהגיד מה אתה עושה בחיים, נכון? כזה. אז, מה אני עושה בחיי? אני נהנית מחיי. אני מנסה להבין את החיים ואת הפוטנציאל האנושי טוב יותר. והפודקאסט הזה נולד מאיזשהו מקום והבנה עם עצמי של שני דברים. קודם כל, אני מאמינה שכולנו, כל אחד ואחד מאיתנו, מגיע עם מתנות לעולם. מגיע עם ערך מוסף, שיש רק לו. אנחנו מיליארדים של אנשים, ויחד עם זאת, לכל אחד יש את הייחודיות שלו, את השוני שלו, את הקול שלו, את הדברים שהוא ניחן בהם, והגיע איתם לכדור הארץ, לפלנט ארת, והמסע שלנו בחיים המדהימים האלה, הוא להבין את המתנות האלה, ולחלוק אותם עם העולם. זאת האמונה שלי. ועוד איזשהו נדבך ליצירת הפודקאסט, זה אני מאמינה שלכולנו, אוקיי, אני לא אגיד כולנו, בסדר? כי כולנו זה ממש כולם, אבל לרובנו המוחלט, יש מה שאני קוראת לו פיצי ילדות. וזה לא חייב להיות טראומות מאוד חזקות שהן פרופר טראומה, שלא יודעת שהפסיכולוג הגדיר כטראומה, או הפסיכיאטר, או לקיחת איזה שהם כדורים מסוימים, או פוסט-טראומטיים, זה לא חייב להיות משהו בסקייל הזה. אבל יחד עם זאת, כולנו, אני אומרת כולנו, אבל אוקיי, רובנו המוחלט, גדלנו לצד משפחה, חברים, סביבה, בית ספר, אנחנו שמענו דברים במהלך הילדות שלנו, חווינו דברים במהלך הילדות שלנו, שלא סתם אומרים שגילאי הילדות, במיוחד 0 עד 6, זה גיל בו המוח סופג, אני עושה פה שינויים, למי שרואה אותי ביוטיוב, אני עושה פה שינויים, adjusting my mic and my legs. אני מדי פעם אביא פה גם אנגלית, בסדר? אוקיי, רגע, ואני אקח שלוק מהקפה שלי ואני אמשיך, שנייה. לא סתם אומרים שגיל הילדות, אני חושבת מ-0 עד 6, גם גילאים קצת יותר מאוחרים, אבל ספציפית מדברים על 0 עד 6, שזה גיל שהמוח סופג הכל, כמו ספוג. עכשיו אני אוהבת קצת לתת איזשהו משל כזה מפעם, כי אני מתקופת הווקמן והדיסקמן, אז מי מכם שמתקופת הווקמן יודע שזה מין מכשיר קטן כזה, שאתה מכניס קלטת קטנה כזו, ואתה יכול לשים אותה וגם להפוך אותה ולהקליט. אז בדיוק ככה המוח שלנו, דמיינו קסטה שאתם שמים בווקמן, לוחצים על הפליי ומקליטים הכל.
ככה המוח שלנו עובד, ככה ילדים ותינוקות לומדים דרך הסביבה שלהם. והמוח שלנו, בשביל להבין ולתרגם את מה שאנחנו רואים למעשים או למידה או תקשורת, אז הוא אוסף דאטה. המוח שלנו פשוט עסוק בלאסוף דאטה. אז הוא ליטרלי, באמת ליטרלי, קולט הכל מהסביבה. וזה למה אומרים שגילאים 0 עד 6 ובכלל גילאי ילדות הם גילאים מאוד מאוד חשובים, כי דברים מתקבים אצלנו. למי שרואה אותי במצלמה רואה שאני עושה מרכאות, כי זה לא מתקבים במובן של זה מתקבע ואי אפשר לשנות, לא, ואנחנו נדבר על זה המון בפודקאסט, על גמישות המוח ואיך אפשר לשנות דברים, אלא מתקבים במובן שספגנו את זה בתור ילדים, ובהרבה מאוד מהמקרים אנחנו אפילו לא יודעים שאנחנו סופגים דברים מסוימים, בגלל זה הם יושבים שם בתת מודע. תת מודע זה כל הדברים שאנחנו לא מודעים אליהם, ואז הם מלווים אותנו בחיינו הבוגרים. אף אחד לא בא ואמר לנו, היי, תקשיבו, תשמעו, כשהייתם ילדים, אתם אולי שמעתם את ההורים והדודים ובסביבה, או המורים שלכם, מדברים על, לצורך העניין אני אקח על כסף, אוקיי? שכסף זה לא קל, שכסף לא גדל על העצים, שצריך לעבוד קשה בשביל כסף, שכסף זה שורש כל הדברים הרעים בעולם, שבגלל כסף יש ריבים וכסף זה מפלג. אם אתם בתור ילדים שמעתם את זה, אני יודעת ששמעתי הרבה מאוד דברים בילדות שלי שקשורים לכסף, פלוס חוויתי סיטואציות של מחסור בכסף, אז משהו שם אצלי בתת מודע ישב בנוגע לכסף. זאת אומרת, המערכת יחסים שלי עם כסף לא הייתה תמיד חלקה כל השנים. וזה דברים שלא ידעתי. אף אחד לא בא ואמר לי, היי, תקשיבי, יש לך איזושהי אמונה מגבילה בנוגע לכסף, ואת יודעת מה עוד יותר טוב, את יכולה גם לשנות את זה ולעשות עם זה משהו. אז אני פה בשביל להגיד לכם, היי, תקשיבו, יש לכולנו, וזה אני אגיד לכולנו, באמת, אני לא נתקלתי בבן אדם, יכול להיות שיש כאלה בודדים, אבל באמת הרוב המוחלט יש לו שם אמונות מגבילות שיושבות לו בתת המודע שלו. יש לנו פחדים, בין אם אנחנו מודעים אליהם או לא מודעים אליהם, זה גם אנחנו נעשה את ההבחנה, מה אנחנו מודעים, מה אנחנו לא מודעים, כי יש דברים לצורך העניין שאנחנו יודעים שיושבים אצלנו ואנחנו רוצים לשנות אותם, או רוצים לשפר אותם. אז אנחנו נעשה גם איזושהי הבחנה בצד הזה, כי גם יש דברים שאנחנו לא יודעים, ואז שם זה החלק הטריקי, כי אנחנו נותנים לדבר הזה שאנחנו לאו דווקא מודעים אליו, נגיד כסף, לאמונה המקבילה הזו לנהל את המערכת יחסים שלנו סביב כסף, ואנחנו אפילו לא יודעים שהיא שם ושהיא תוקעת לנו מקלות בגלגלים באיזושהי צורה. אז אנחנו פה בשביל באיזשהו מקום, אני אגיד, לרפא את הפצעי ילדות שלנו, וכשאני אומרת לרפא זה קודם כל להכניס מודעות, להיות מודעים למה שכבר לא משרת אותנו, ואז אחרי שמגיעה המודעות, אז מגיע השלב של אפשר לעשות איזושהי עבודה סביב הדבר הזה ובאמת ליצור איזשהו שינוי. אני חושבת שבסוף כולנו מנסים להבין את החיים, מנסים להבין מה פה, מה הקאץ'? מה הקאץ'? אני כל חיי, אני חושבת, הרגשתי עד לאותה נקודת זמן שבה באמת הבנתי יותר ויותר דברים, אבל ששאלתי את עצמי, מה הקאץ'? למה דברים קורים כמו שהם קורים? איך זה שבסיטואציה הזאת קרה ככה ולא ככה? למה אנשים מסוימים מקבלים דברים מסוימים, ולמה אנשים אחרים מקבלים דברים אחרים? אני חושבת שאולי בתת מודע, אולי במודע, שאלתי את עצמי את השאלות האלה. ואני חושבת שכל אחד ואחד מאיתנו קצת מנסה להבין את החיים, וקצת, אולי אפילו בהרגשה שלנו, מבין שיש פה אולי עוד משהו שאנחנו לא לוקחים בחשבון, עוד איזשהו פקטור. זה מה שאני הרגשתי, שיש פה עוד איזה משהו שאני לאו דווקא מודעת אליו.
כמעט כל חיי הבוגרים חייתי כמו כולם, כמו העדר. אתם יודעים איך זה. בית ספר, תיכון, צבא, טיול, חתונה, ילדים. לא שואלים את אני לא שאלתי את עצמי שאלות ברומו של עולם, רגע, מה אני באמת רוצה בחיים האלה? רגע, מה יעשה לי טוב? מה עושה לי טוב? מה התחביבים שלי? מה אני אוהבת? מה אני אוהבת? לא ידעתי מה אני אוהבת, אמיתי. והלכתי בדרך הזו, ובאיזשהו שלב, אחרי שסיימתי תואר ראשון, עבדתי בבית השקעות, רציתי להוציא רישיון לניהול תיקי השקעות, ואז פוטרתי מהעבודה. ובאותה נקודת זמן שפוטרתי מהעבודה, זה היה קצת אחרי שהתחתנתי, והייתי במקום של, רגע, אני צריכה לפרנס, אני צריכה זה, כאילו במקום מאוד כזה לחוץ ודואג, וגם במקום שוואלה, לא בא לי בטוב עכשיו שפיטרו אותי בשום צורה. אבל זו הייתה דרכו של היקום, איך אומרים, לתת לי בעיטה בתחת, ושאני אתעורר. אז מה שקרה זה, עכשיו, אני רוצה להגיד ככה בסוגריים, ליקום יש דרכים מאוד יצירתיות בשביל לעורר בנו את המודעות הזו. כי עד שאנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. אוקיי? עד שאנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. ואז גם אין לנו גישה, כי ברגע שאנחנו לא יודעים דברים, אז אין לנו גם גישה לכל הדבר הזה שאנחנו לא יודעים. זאת אומרת, לפקטור הזה שאנחנו צריכים לקחת בחשבון בחיים שלנו, שאולי לא לקחנו בחשבון בחיים שלנו עד כה. הפקטור הזה נקרא אנרגיה, אני אגיד את זה כבר עכשיו, ואני שנייה אחזור סיפור שלי, ואז אנחנו נדבר על אנרגיה, וככה נביא את הכל ביחד. בקיצור, אני במצב שאני מופתלת, ואני מחפשת עבודה, ורגע אני לוקחת עוד שלוק מהקפה שלי. אני במצב שאני מופתלת, מחפשת עבודה, מתראיינת. עכשיו, עד אותה נקודת זמן באמת, חיפושי עבודה היו לי הכי קלים ופשוטים שיש. אף פעם לא הסתבכתי עם זה, התראיינתי תמיד טוב, קיבלו אותי מאוד מהר למקומות עבודה. ואיפשהו שם נתקעתי. חצי שנה שאני מחפשת עבודה, הולכת לרעיונות עבודה, מתקדמת גם בשלבים ולא מקבלים אותי. פעם אחר פעם לא מקבלים אותי, לא לפה, לא לפה, לא לפה, לא לפה. עכשיו, עזבו שאפילו, היום אני יודעת להגיד את זה, לא לקחתי שנייה לעצמי להבין, רגע, מה אני רוצה לעשות? רגע, אולי שנייה תדייקי את עצמך, כי זה לא רק כסף, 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 כסף. אנחנו חושבים הרבה פעמים שזה זה, אבל בסוף אתה גם רוצה את הפנאי שלך, ואתה רוצה את הנוחות שלך, ואתה רוצה גם להרגיש שיש לך עוד חיים חוץ מהעבודה, ואתה רוצה שגם יהיה לך טוב במקום העבודה, ואתה רוצה גם אנשים טובים, ואתה רוצה לוקיישן טוב. זה לא רק כסף, כסף, כסף. ובזמנו לא הבנתי את זה. אני חשבתי רק על כסף, שאני אביא כסף הביתה. אחרי חצי שנה שאני מחפשת עבודה, אבא שלי בא אליי בהצעה. אומר לי, תקשיבי, מה דעתך? להורים שלי יש עסק בתל אביב, בנחלת בנימין, מוצרים לאירועים ואריזות, ומקום מקסים. אם יש לכם אירוע, תבדקו את זה. נחלת בנימין 109 מומלץ בחום. אבא שלי בא אליי ביציאה. תקשיבי, מה דעתך? למכור מוצר באמזון. אני אדאג למוצר. אני יממן לך קורס, תלמדי איך עושים את זה, ולכי על זה. משהו באותה שיחה, אתם מכירים שכזה מצלצל לכם בפעמונים, נוגע לכם שם איפשהו? ככה הרגשתי, אמרתי, אוקיי, האמת שזאת הצעה שאני די אוהבת. גם בזמן הזה אני אלמד, אני אעשה משהו עם עצמי, אולי אני אפילו אתחיל משהו משלי. אני אעבוד תחת ההורים שלי, שזה הדבר הכי מדהים שיש. יש לי מערכת יחסים מדהימה עם ההורים שלי. מה רע לי? מה רע לי? וכך היה. התחלתי קורס באמזון, ושם, בקורס הזה, משהו נפתח אצלי, מבחינה מנטלית. לא רק מבחינה של פיזית ומעשים, אלא משהו מנטלי. בקורס הם דיברו על איזושהי תקרת זכוכית שאנחנו שמים בנוגע לשכר שלנו.
כלומר, הם טוענים שכל אחד יש לו איזושהי תקרת זכוכית מסוימת. שוב, די, קשה לי להגיד כל אחד, אני חייבת להימנע מזה. אני לא אוהבת הכללות בשום צורה, אתם עוד תכירו אותי בהמשך, לא אוהבת הכללות, לא סובלת הכללות, ואני קצת גם לפעמים טועה בזה, אז לא כל אחד, אבל רובנו, יש לנו איזושהי תקרת זכוכית מנטלית, שאנחנו חושבים שזה הלימיט של השכר שלנו. שוב, ביודעין או לא ביודעין. אני לצורך העניין, חשבתי שאני אמורה להרוויח סתם, אני אקח איזשהו מספר עכשיו לצורך הרפרנס, עד 10,000 שקל בחודש. אוקיי, זה מה שאני חשבתי שמגיע לי. לא חשבתי שאני יכולה להרוויח מעבר לזה. באמת, זה אפילו לא עלה לי בראש. רגע, אולי את יכולה למצוא עבודה שגם תרוויחי אפילו יותר מ10,000 שקל בחודש? לא עלה, לא. ושוב, מרביתנו עוברים את המסלול הזה, זה מה שאני אומרת. אנחנו מגיעים עם איזשהם ציפיות מסוימות, סיימנו תואר, עכשיו לא יודעת, סיימתם תואר ברפואה. אתם יודעים שמתמחה מרוויח X כסף בחודש. אתם יודעים שאחרי שאתם תסיימו את ההתמחות שלכם, אתם תעשו Y כסף בחודש. אתם באים עם איזשהם ציפיות על סמך מה שאתם יודעים, על סמך הסביבה שלכם, על סמך, לא יודעת, אנשים שעובדים באותו תחום שלכם, על מחקרים שעשיתם, אז כבר יש לכם איזושהי התקבות על שכר מסוים פלוס מינוס שאתם אמורים להרוויח. והם דיברו על הדבר הזה בתור תקרת זכוכית, שיש לנו איזושהי תקרה שאנחנו לא רואים אותה, וזו תקרה מנטלית, אני אקרא לזה, ושם אנחנו מאמינים שזה הכי הרבה שנרוויח. ואם יש לנו משהו מנטלי, שכך אנחנו מאמינים, אז כך יהיה גם. כלומר, אם אני מאמינה שהלימיט שאני יכולה להגיע אליו הוא 10,000 שקל, אני לא ארוויח יותר מ10,000 שקל. כי זאת האמונה שלי. זה מה שהתקבע אצלי, באמונות שלי, בנוגע לכסף. וכך גם יהיה. עכשיו, בזמנו כאילו לא הבנתי את חוקי היקום, ולא הבנתי, אני מדברת איתכם על כמעט עשור אחורה, כן? לא הבנתי את הדברים כמו שאני מבינה אותם היום, וניגשת לפודקאסט בניסיון להנגיש פה איזשהו מידע שאני מרגישה שהרבה אנשים לוקים בחסר. אבל משהו בזה התחבר לי. משהו בזה כזה הרגיש לי נכון. כאילו, זה מאוד הגיוני לי מה שהוא אומר. שיש לנו איזושהי תקרת זכוכית ושאני לא יכולה, גם בהסתכלות לאחור על כל השנים בהם הייתי שכירה ועל כמה שחשבתי שמגיע לי להרוויח, כך גם הרווחתי. אז משהו שם כאילו זה היה כזה כמו איזה קליק כזה, ושם נפתחה הדרך שלי לעולם המנטלי, האנרגטי, שלנו, בתור אנשים, ואיך זה משפיע על החיים שלנו, בכל תחום. שנייה, אני שותה עוד שלוק מהקפה. אז בא לי לנפץ אתכם תקרות זכוכית ביחד, ובא לי שקודם כל, זה מצחיק, אני אומרת בא לי, יש הבן שלי הקטן בן 4, קוראים לו ליאם, אז הוא קודם אומר, בא לי, אמא שלי מחכה אותו, בא לי, והוא גם מערבב לי אנגלית ועברית, בא לי, water, בא לי boots, אז בא לי שנשבור תקרות זכוכית ביחד, ממש. אז בפרק זמן הזו, בתקופה הזו, בעשור האחרון, אני זוכרת שקראתי ספר של טוני רובינס, בטח רובכם מכירים אותו, כי הוא שם ודבר בכל הנושא הזה, של התפתחות אישית, וקראתי ספר שלו, ואז הוא אמר, שכשאתה מגיע לאיזושהי רמה גבוהה בהתפתחות האישית שלך, אתה תרצה להעביר את זה הלאה ולהשפיע ולנסות לעזור לאחרים. ובזמנו אני זוכרת שקראתי את זה, ולא התחברתי. כאילו אמרתי, לא יודעת, זה לא יהיה בהכרח בעיניי. כאילו, אוקיי, אני יכולה לרצות לנסות לעזור לאחר ולהשפיע וזה, אבל יכול להיות שגם לא. ויכול להיות שאני ארצה להתפתח אישית ועם עצמי,
ולאו דווקא יהיה לי את הרצון העז הזה, כאילו לעזור ולהפיץ וכזה. והיום אני ממש מבינה למה הוא התכוון. אני באמת חושבת שבאיזשהו מקום אנחנו באנו לכאן כדי לעזור אחד לשני, בהתפתחות שלנו, במסע שלנו. אני חושבת שכל בן אדם שנכנס לנו לחיים מלמד אותנו משהו. אנחנו לאו דווקא רואים את זה באותה שנייה, ולאו דווקא מבינים את זה עד הסוף, אבל בסוף אני חושבת שהכל, כל האינטראקציות שלנו, המערכות יחסים שלנו, אפילו השיחות בקטנה עם אנשים ברחוב, הם באים לתרום לנו באיזושהי צורה, ואני חושבת שבאנו לעזור אחד לשני. ואני חושבת שזה מה שהרשתות החברתיות עושות היום. היום יש כל כך הרבה אנשים שבאים ומדברים על דברים מסוימים, דברים שהם לאו דווקא עכשיו למדו באוניברסיטה, או יש להם תואר או דוקטורט בזה. דברים שהם חוו מניסיון החיים האישי שלהם, שהם מביאים החוצה לעולם, ובזכות התובנות שלהם, ובזכות הידע שלהם, ובזכות מה שהם הפיקו מזה, והשיעורים שהם הפיקו מזה, הם מפיצים הלאה את מה שהם עברו, ואת החוכמה שהם השיגו דרך הניסיון חיים שלהם. אין חכם כבעל ניסיון, זה בדיוק זה. אז אני חושבת שהעולם הולך למקום הזה, ואני הולכת עם העולם יחד לשם, ואני ממש מרגישה את הרצון להפיץ הלאה את כל מה שאני יודעת, כי אני מרגישה שאחרי עשור שאני בעולם הזה, אני יודעת המון, המון, באמת. אני מעידה על עצמי, נכון, בדרך כלל לא נהוג להעיד על עצמך, אבל וואלה, אני אעיד על עצמי, אני יודעת המון. אז על מה הפודקאסט שלנו הולך לדבר? האמת שהפודקאסט שלנו הולך לדבר על הרבה מאוד דברים, אבל בסוף זה גם מתנקז לאותה נקודה. זה כאילו יהיה הרבה נושאים, אבל בסוף הכל קשור בהכל. אני כן אגיד שזה יהיה גם פודקאסט אישי, זאת אומרת שאני אדבר לבד, וזה גם יהיה פודקאסט שאני אארח אנשים. אנחנו נביא סיפורים אישיים, כי בסוף אני חושבת שדרך סיפורים אישיים אתה לומד הכי טוב. כי כשבן אדם בא ומספר לך משהו שהוא מבחינתך בראש לא היה אפשרי עד עכשיו, ופתאום הוא יושב ומספר לך, תקשיב, עשיתי ככה וככה, והגעתי לככה וככה, ויש את הדוגמה הכי טובה, זה ה-4 minute mile, שאנשים חשבו שאנחנו, בתור בני אדם, לא יכולים לרוץ מייל זה קילומטר וקצת, בתוך 4 דקות. חשבנו שזה too much, שאנחנו לא יכולים לעשות את זה. ואז, אני לא זוכרת איך קוראים לבן אדם, אותו בן אדם בא ועשה את זה. הוא רץ מייל בפחות מ4 דקות, קצת פחות לדעתי, ואז ברגע שהוא עשה את זה, ברגע שזה היה אפשרי עבורו, פתאום זה פתח גם את התודעה של אחרים, ואז גם אנשים אחרים הצליחו לרוץ בפחות מ4 דקות מייל. אז זה בדיוק זה. אני חושבת שברגע שאנחנו באים ומביאים את הסיפורים שלנו, את מי שאנחנו, את הדרך חיים שלנו, אנחנו דרך זה מראים לאנשים דברים שאולי הם לא חשבו שאפשריים עד עכשיו, ואנחנו גם מביאים פרספקטיבות שהן שונות. כמה פעמים ישבתם לשיחות עם אנשים, באיזושהי אינטראקציה עם אנשים, ופתאום אתה אומר, וואו, לא חשבתי על זה ככה, וואו, הבאת לי נקודת מבט וזווית שכאילו לא, באמת, לא ראיתי את זה ככה עד עכשיו, ותודה על זה, תודה שפתחת לי את החשיבה. אז זה בדיוק מה שהולך לקרות כאן. אנחנו הולכים לפתוח את החשיבה, אנחנו הולכים דרך סיפורים אישיים, גם להבין את האנרגיה שלנו, ומה אנחנו מביאים לשולחן שנקרא חיים מבחינה אנרגטית. אני מאוד אוהבת לנתח סיפורים אישיים מתחת לפני השטח. כלומר, אוקיי, מתחת, על השטח, על הפני הסרפס, אוקיי, זה קרה, X קרה. זאת אמרה לזאת ככה, ההוא אמר לה, הוא ככה, זה עשה ככה, זה, ההוא הלך, טרק את הדלת, יצא בעצבים. נגיד, סתם סיטואציה. אבל מה קרה מתחת לפני השטח בסיטואציה הזאת? מה היא הביאה לשולחן? מה הוא הביא לשולחן? כי בסוף אנחנו גם משפיעים זה על זה, אוקיי? מה זה הביא? מה האמונה המקבילה של זה? מה זה, ואז בסוף
זה יצא שהוא פשוט הלך וטרק את הדלת. סתם זרקתי מין סיטואציה מאוד כוללת לאוויר בשביל לנסות להמחיש שבסוף לכולנו יש סיפורים, מפה ועד ללפלנד, אוקיי? אבל בסיפורים שלנו ובהתנסות של החיים שלנו, אנחנו מביאים את עצמנו. וכשאני אומרת את עצמנו, זה את האנרגיה שלנו. וכשאני מגיעה לאנרגיה שלנו, אני מגיעה לפקטור הזה, הנה, זה הסוויט ספוט. אני מגיעה לפקטור הזה של מי שאנחנו ומה שאנחנו, ואיך אנחנו יוצרים את המציאות שנקראת החיים שלנו, דרך האנרגיה שלנו, ושם אנחנו ניגע מלא על האנרגיה שלנו, על מוח, גוף ונפש, על איך האנרגיה שלנו משפיעה על המצב בבנק, והמערכות יחסים שלנו, והבית שלנו, והסביבה שלנו, והילדים שלנו, והמציאות שלנו, והקריירה שלנו, והכל, אוקיי? וכמובן הבריאות שלנו, איך האנרגיה שלנו משפיעה על הבריאות שלנו. זה יהיה חלק מאוד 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 גדול ומשמעותי בפודקאסט שלנו, איך האנרגיה שלנו משפיעה על המוח שלנו, איך היא משפיעה על הגוף שלנו, איך זה קורה מבחינה מדעית, מה המחשבות שלנו עושים, איך המחשבות שלנו משפיעים מבחינה ביולוגית על הגוף שלנו, ומבחינה כימית על המוח שלנו. זה סופר סופר מעניין, אני passionate about it, ואני רוצה להפיץ את זה הלאה, ואני מאוד מאוד מאוד, אני אתן לכם ככה סיפור שישאיר אתכם כזה עם משהו להמשך, כי כשאני שמעתי את הסיפור הזה, הרגשתי שזה mind blowing. אני עוקבת כבר זמן מה אחרי דוקטור ג'ו דיספנזה, אני המלצתי עליו כבר הרבה מאוד פעמים בעמוד האינסטגרם שלי, ואני גם כאן ועכשיו ממליצה. לכל מי שמעניין אותו גוף, נפש, מוח, איך זה עובד, מין גשר כזה למדע ורוח, אז הוא ממש הכתובת לזה. והסיפור שלו מדהים בעיניי, והוא הולך ככה. כשדוקטור ג'ו דיספנזה היה בן 20 פלוס, הוא רכב על אופניים, היה בדרך לאנשהו, אני חושבת שהוא היה בתוך קבוצה של כזה, כל מיני כאלה שרוכבים על אופניים, אני גם שמעתי את הפודקאסט שלו, כאילו זה ממש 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 משנה תפיסה ותודעה. בקיצור, הוא רכב על אופניים, ולא יודעת, לקח שם איזה פנייה, ובאה מכונית במהירות, ופגעה בו, והוא נחת על הגב שלו, ושבר, אני חושבת שזה 6 חוליות מעמוד השדרה שלו. חכו שנייה, אני שותה קפה. הוא לא יכל ללכת, וכשהוא הגיע לבית חולים, הרופאים אמרו לו שאם הוא רוצה איזשהו סיכוי ללכת, הוא צריך לעבור ניתוח מאוד מורכב בגב. גם אז כמובן הם לא מבטיחים שום דבר, כי ככה זה, אף פעם לא יגידו לך בטוח. למרות שיש לי סיפור על איזה רופא שאמר לי בטוח על איזה משהו במהלך הריון, ואני חייבת לספר את זה, אני רשמתי לי במחברת, זה יהיה גם בפודקאסט, זה סיפור מאסט. אני פותחת פה כל מיני ענפים, אבל בקיצור, אני חוזרת לדוקטור ג'ו דיספנזה. אז הוא עמד בפני החלטה של האם לעשות את הניתוח או לא. עכשיו, המזל שלו היה, זה שהוא היה כירופרקט, והוא גם היה מאפנט, זאת אומרת הוא התעסק בעולם ההיפנוזה. אז הוא גם ידע כל מה שקשור באנטומיה של הגב, בגלל שהוא היה כירופרקט, והוא גם ידע, זאת אומרת הייתה לו איזושהי גישה לכל עולם התת מודע ולהיפנוזה, כי הוא בעצמו היה מאפנט והוא ראה איך היפנוזה ואיך שינוי בחיווטים של המוח, איזה השפעות יש לאנשים על זה, ואיך אנשים יוצאים ממחלות, לא יודעת, מדברים רפואיים, מדברים כרוניים, מדברים מנטליים, דפוסים. אז אגב, ככה אני פותחת סוגריים, כשמקודם דיברתי איתכם על כל הדברים שאנחנו לא יודעים,
אז הנה, נגיד זה. תיקחו בן אדם אחר שנגיד היה נפצע, כמו שהוא נפצע, והוא לא אחד שהתעסק בהיפנוזה, אז אין לו גישה, זאת אומרת, הוא לא יודע, הוא פשוט, הוא לא יכול שתהיה לו גישה ואיזשהו צינור למשהו שהוא לא יודע. כשהוא לא יודע זה חסום, כי אין. אז זה מסוג הדברים שאתה לא יודע שאתה לא יודע. אז דוקטור ג'ו דיספנזה כן ידע, והוא הלך לכמה וכמה רופאים, הוא היה צריך להחליט תוך 48 שעות האם הוא עובר את הניתוח או לא. וכל רופא, אחד אחרי השני, אמרו לו לעבור את הניתוח. הוא סיפר בפודקאסט, וזה היה נורא יפה, שהוא יושב עם הרופא, נראה לי האחרון שהוא כבר הלך להתייעץ איתו, האם כן או לא להתנתח. לא יודעת אם אומרים להתנתח, זה לא נשמע לי מילה נכונה, אבל הבנתם את הכוונה. ואותו רופא אמר לו איזה משהו על הסדר של החוליות בגב. עכשיו, בגלל שהוא כירופרקט, ושוב, הוא הבין את האנטומיה של הגב, אז משהו בזה שהרופא ספציפית אמר לו את המשפט הזה, הוא כאילו אמר שזה היה כזה מין פאוזה למוח שלו, הוא כזה אמר הוא כזה was fading away, ואז כאילו זה מין, מכירים רגעים כאלה שאתם מרגישים שהזמן שנייה קופא? ככה הוא הרגיש. ושהרופא סיים לדבר, הוא אמר לו, אוקיי, דוקטור, קיבלתי את ההחלטה שלי, אני לא הולך על הניתוח, אני לא עושה את זה. קודם כל, אמא ואבא, איזה אומץ? איזה אומץ? כמה כוח אנחנו הרבה פעמים נותנים לאנשים אחרים, ובעיקר לאנשים מוסמכים, ספציפית פה זה רופאים. אני אדבר על זה כבר בפרק אחר, על כמה כוח אנחנו נותנים לגורמים מוסמכים ולוקחים מאיתנו, ולא מקשיבים לאינטואיציות שלנו ולתחושות בטן שלנו. אבל הוא הקשיב לתחושת בטן שלו, והוא שמח על עצמו ועל האינטואיציה שלו, והיה לו הרבה מאוד אומץ. הרבה מאוד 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 אומץ, והוא אמר, אני לא הולך על זה, אני לא עושה את הניתוח, אני מנסה אלטרנטיבות אחרות. והוא מספר על זה שהרופאים כולם חשבו שהוא השתגע, ושאולי הוא צריך טיפול, ושאולי הוא פועל מתוך הרדה, ואף אחד כאילו לא לקח אותו ברצינות, כי אמרו כאילו מה קורה פה? יש פה מישהו, יש פה משהו שאנחנו לא, הם בעצמם לא ידעו איך לאכול את הדבר הזה. בקיצור, והוא החליט שהוא מרפא את עצמו, או יותר נכון יוצר קשר עם הבריאה, בשביל לרפא את הגוף שלו. הוא הלך תחת הסיסמה ותחת המשפט the power that heals the body, the power that creates the body heals the body. כלומר, הכוח שיצר את הגוף מרפא גם את הגוף. ובדיוק כמו שנגיד עכשיו אתם חותכים סלט והאור נחתך, והנה יש לי פה, זה לא מחתך אבל פצע, אוקיי? בדיוק כמו שהגוף שלנו מחלים חתכים, מחלים פצעים, כך הוא האמין שהגוף שלו יכול להתרפא ושהגף שלו יכול לחזור למצבו הנורמלי. והוא עשה את העבודה. אני לא ארחיב פה כרגע על מה בדיוק הוא עשה, אני רק אגיד שזה כרוך בהרבה מאוד מדיטציות ולהיכנס לאיזשהו מצב מדיטטיבי מסוים, אנחנו גם על זה נדבר בהמשך. ואחרי 10 שבועות הוא קם על רגליים והוא הלך, ואחרי 12 שבועות הוא חזר להתאמן ולעשות את כל הדברים שהוא עשה בעבר, והוא החלים ב100%, 100% ללא שום התערבות רפואית. אם אתם רוצים לבדוק את הסיפור שלו, לכו לגוגל, דוקטור ג'ו דיספנזה, לכו ליוטיוב, יש שפע של גם דברים שהוא מעביר, וגם לא חסר את הסיפור האישי שלו ברשתות, בגוגל, באיפה שלא תרצו לחפש. אז אנחנו גם ניגע בזה, בלרפא את עצמנו, בקול הפנימי שלנו, באינטואיציות שלנו. אנחנו באיזשהו מקום נשיב לעצמנו את
הכוח ואת הידע שאיכשהו ברבות השנים ככה התמוססו לטובת פחדים ומוסכמויות חברתיות, ואנחנו נצא למסע הזה ביחד, של מי אנחנו, מה אנחנו יכולים לעשות, כמה פוטנציאל יש לנו בתור בני אדם, כמה. וואו, אני רוצה להניח פה איזושהי תשתית לפרקים הבאים, ועם זה גם אני אסיים את הפרק. אני מרגישה שהיה פה הרבה מידע, וככה פתחתי קצת ענפים, אבל כן גם ניסיתי להישאר ממוקדת, כי כן גם רציתי בסוף להכין אתכם למה אתם הולכים לשמוע פה, מה הולך להיות פה, מה התוכן. אז אמרתי לכם שיהיו הרבה מאוד נושאים, ובסוף זה יתנקז לאיזושהי נקודה. אז ככה, אני לוקחת אתכם 14 מיליארד שנים אחורה אל המפץ הגדול, אוקיי? כי בסוף לא משנה מה אתם מאמינים, בין אם זה באבולוציה, ובין אם זה אלוהים, ובין אם זה אנרגיה, ובין אם זה, לא משנה איך תקראו לזה, בסוף אני חושבת שכולנו יכולים להסכים על דבר אחד. כולנו הגענו מאיפשהו, ממשהו. משהו היה צריך להתחיל כדי שנהיה פה, כדי שנתקיים פה, נכון? אז כולנו הגענו לפה ממשהו. כולנו הגענו מאיפשהו. זאת אומרת, לא באנו מכלום, היה צריך להיות משהו, אפילו אם זה משהו חלקיק, אטום, משהו כדי שכולנו נתקיים פה. אז אני חוזרת למפץ הגדול, שהמפץ הגדול בעצם זו הנקודה של תחילתו של היקום. זאת אומרת, יכול להיות שהיה עוד משהו לפני זה, אבל בוא נגיד שלמה שידעו, זאת אומרת, המידע שכרגע ידוע לאנושות, ומתי שאנחנו התחלנו להתבונן ביקום מאיזשהו טיימליין, אז זה מהמפץ הגדול. והמפץ הגדול זה לא כאילו פיצוץ שהיה, כמו שאני לפחות חשבתי עד לפני, לא יודעת, כאילו מין פיצוץ כזה, לא, זה לא זה. אתם יכולים לדמיין נקודה אחת עם חלקיקים ועם אנרגיה, ועם צפיפות מאוד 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 גדולה, ואז במפץ הגדול זה כאילו מין שנייה כזאת של שהכל יתרחב, היקום יתרחב, הכוכבים, גלקסיות, פתאום כאילו מנקודה קטנה, צפופה, חמה, אנרגטית, הכל התפשט. ואז נוצר חלל וזמן וגלקסיות והיקום, כפי שאנחנו מכירים אותו היום. אז באותה נקודת זמן, מה היה שם? מה זה הנקודה הקטנה הזאת שממנה הכל התרחב? הנקודה הזאת זו אנרגיה, זה חלקיקים, נכון? ואותם חלקיקים יצרו בסוף עולמות, נכון? נוצרה השמש, נוצר ירח, נוצר כדור ארץ, ולאט לאט התחילו להיווצר חיים בתוך כדור הארץ. צמחייה, שמש, פוטוסינתזה, חרקים, דינוזאורים, זאת אומרת כל האבולוציה התחילה להתגלגל לאט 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 עד שאנחנו הגענו. שלום, אנשים, כן. זה נראה לנו כאילו מובן מאליו היום שיש פה אנשים על פני כדור הארץ, כי אנחנו בערך, לא יודעת, 8 או 9 מיליארד כבר אנשים על פני כדור הארץ, אבל זה לא מובן מאליו, חברים. זה לא מובן מאליו בכלל. כמה תהליכים היו צריכים להתרחש כדי שאנחנו נהיה פה. אין ספור. זה אפילו, אי אפשר להתחיל למנות את זה. אז מאיפה הכל התחיל? משם. אנחנו, כל מה שסביבנו, אנחנו אותם חלקיקים, אנחנו אטומים,
נכון? כולנו בסוף, גם הגוף הפיזי שלנו, הגוף החומרי שלנו, שאתם יכולים לגעת ולמשש ולהריח ולראות ולהרגיש, גם זה בסוף, תפרקו אותו לחלקים קטנים, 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 זה הכל אטומים, זה הכל אנרגיה. אז התשתית שאני מניחה פה היא שאנחנו יצורים אנרגטיים, אוקיי? ושהיקום כולו גם עשוי אנרגיה. יש אותנו, שאנחנו יצורים אנרגטיים, ויש את הסביבה שלנו, שהיא גם אנרגיה. ואני תוהה עם עצמי עכשיו להרחיב, לא להרחיב, כן להרחיב. אני פשוט רוצה שתצאו מפה עם איזושהי תשתית טובה. אז אני כן ארחיב בכמה מילים, כי אני מרגישה שיש צורך בשביל ההבנה. אנחנו יצורים אנרגטיים. היקום כולו הוא אנרגיה. גם כדור הארץ, וואי איזה רעש, רגע, נשתה קפה. גם כדור הארץ, תבדקו אותי, מוקף סביבו בשדה אלקטרומגנטי, אוקיי? שדה שאנחנו לאו דווקא יכולים לראות בעיניים שלנו, אבל השדה הזה שומר על כדור הארץ, כפי שהוא. שומר על חלקיקים שלא יגיעו מהחלל, שומר על האטמוספירה של כדור הארץ. זה הכל אנרגיה. אני כבר בראש שלי מתחילה לחשוב על אלוהים וזה, אנחנו נגיע לזה בהמשך. השדה האנרגטי שסביבנו, שהוא בעצם גם כל הדברים הפיזיים שאנחנו רואים וגם מה שאנחנו לא רואים, ואנחנו, יש לנו מערכת יחסים אחד עם השני, מערכת, כן, של תן וכך אולי אני אגיד את זה. מה שאתה נותן זה מה שאתה מקבל. זה לא חדש לאף אחד, נכון? קרמה, נו, איך הולך המשפט הזה באנגלית? נו. וואי, איך ברח לי? אני מתרגמת אותו לעברית, what you give is what you get, אבל זה לא. לא משנה, בקיצור, הבנתם אותי, אני אזכר במשפט, אני אחזור אליו. לנו יש מערכת יחסים עם השדה האנרגטי שסביבנו, השדה הקוונטי. גם זה, אגב, מדעי, פיזיקה קוונטית, לכו, תבדקו אותי. שדה קוונטי, אנחנו לא יכולים לראות, לגעת, להריח, אבל הוא מתקיים מסביבנו כל הזמן. וברגע שאנחנו מבינים ומודעים למערכת יחסים הזו שמתקיימת בינינו, ואיך אנחנו יכולים להועיל ולהטיב עם עצמנו ועם החיים שלנו, שם הקסם קורה. וזאת התשתית שאני רוצה שתצאו איתה. שאנחנו יצורים אנרגטיים, היקום כולו זה אנרגיה, אנחנו מוקפים בשדה קוונטי, ויש לנו מערכת יחסים עם השדה הקוונטי הזה. והמערכת יחסים הזו, ואיך שאנחנו מביאים את עצמנו מבחינה אנרגטית, זה מה שחוזר אלינו. דהיינו, או משמע, אני לא יודעת אם דהיינו זה היה נכון, אני לא יודעת מאיפה הבאתי את זה עכשיו, משמע המציאות שלנו, אוקיי? ואנחנו נדבר ונרחיב, ואני אסיים כאן, כי באמת היה חשוב לי לשים את התשתית הזו לפני שאנחנו צוללים גם לפרקים הבאים. אני רוצה לבקש שאם נשארתם עד כאן, בבקשה תעשו סאבסקרייב לעמוד היוטיוב שלי. זה גם עוזר לחשיפה, זה גם מגיע ליותר אנשים, ואני כן בעד של בואו נפיץ טוב. אז תעשו סאבסקרייב, תעשו לייק, תגיבו. אם יש משהו שאתם רוצים לשמוע בפרקים הבאים, אם יש משהו שעניין אתכם ספציפית ממה שדיברתי היום, אם יש משהו שהייתם רוצים לשאול, לחדד, משהו לא מובן, תגיבו, תגיבו, תגיבו. זה עוזר גם לערוץ שלי, זה עוזר לאנשים אחרים
שאולי ככה כמו שהדרך מצא אותי אי שם לפני עשור באיזה קורס באמזון שמישהו אמר שם משהו, אז אולי מישהו עכשיו צריך לשמוע משהו שאני אמרתי פה, או משהו שאתם תכתבו בתגובות, ואז זה יעזור לו בצורה מסוימת, אחרת. אנחנו, we are all connected, כולנו מחוברים, אנחנו נדבר גם על זה, שזה גם אגב קשור למפץ הגדול, שכולנו היינו מחוברים בנקודה אחת, ואז הכל התרחב. אבל שני חלקיקים, וזה פיזיקה, שני חלקיקים שיצאו מאותה נקודה, אני לא יודעת אם אני מסבירה את זה בצורה הכי מדעית שיש, אבל אני אנסה. גם אם תשים חלקיק אחד פה וחלקיק אחד באפריקה, אוקיי? אותו חלקיק שיצא מאותו מקור, אם זה תהיה בו איזושהי תנועתיות, גם בזה יהיה. זאת אומרת, הם מסונכרנים בתנועה שלהם, באיך שהם מגיבים ובאיך שהם מתנהגים. ואם כולנו במפץ הגדול יצאנו מאותה נקודה, ויצאנו מאותה נקודה, אז עדיין יש לכולנו איזשהו חיבור גם לבריאה וגם בינינו. אז תעשו טוב איפה שאתם יכולים לעשות, ובאמת שתגובה, לייק, שייר, לחלוק את זה עם אנשים, זה גם עושה טוב לעוד אנשים וגם לי, לדעת שזה עזר למישהו, כי בסוף זאת המטרה. אז זהו, עד כאן לפרק הראשון שלי, פילים בקליפורניה, זה השם, אנחנו נדבר גם עליו, שאני מאוד אוהבת, אגב, אני מאוד אוהבת את השם הזה. נהניתי מכל שנייה, נהניתי להיות איתכם כאן היום, ואני מקווה שגם אתם נהניתם ושהפקתם. אז נשיקות ויום טוב איפה שאתם לא נמצאים על פני כדור הארץ. נמסטה.